ראש הממשלה, אני באתי היום במיוחד לראותך בימים הקשים שאתה עובר, שלא רק אתה, אנחנו כולנו אומרים איתך, שאנחנו חלק ממך ואתה חלק מאיתנו. בזמנים האלה כבשגרה, אני רוצה לפנות אליך באופן אישי וישיר, וזאת על מנת להוקיר את תודתי והערכתי אליך. אני טובה מעוז, ככולם, עדה על ההתקפות הבלתי פוסקות עליך ועל רעייתך גברת שרה נתניהו. רוצה לומר לך כאחת האדם, כאזרחית במדינת ישראל, שהניסיונות המגוחכים האלה הם לא אחרים מאשר סכנה לנו ולדמוקרטיה שלנו. אותה דמוקרטיה שאנחנו כבר קרוב ל-70 שנה נלחמים על מנת לשמור עליה. היא הבסיס לקיומנו, כעם, כמדינה. היא המייחדת אותנו במזרח התיכון כולו. אדוני ראש הממשלה, אני לא מוצאת אף אדם שאוחז בתפקיד כה מורכב במדינתנו. אני לא מוצאת אף אדם שיכול להתמודד עם המציאות המטורפת הזאת. אני לא מצליחה למצוא אדם שיכול להתמודד עם אותן התקפות חוזרות ונשנות, הן מבית והן מחוץ. אדוני ראש הממשלה, אני חרדה לדמוקרטיה שלנו, חרדה למדינה שלנו, חרדה לתנועה שלנו